ננומטר? אז אנחנו בעצם זזים מעשרות ננומטרים למיקרון. אתן לך את זה. זה איזשהו כל מחייה לעיצולים שבעצם לא פוגע בחפצים. הוא מחזיק את זה ביד? הוא מחזיק את זה ביד. ומה, זה חיישן כאן? זה חיישן, ובעצם אנחנו... והוא שומע זמזמים או מה? לא, אנחנו נאמן אותך. עכשיו, למעשה אתה עיוור. אין, אפשר קצת תקרא... אני עיוור, אני מודה. אז זהו, אם אני אתקרם עליך, אתה תישארי לא פחות ולוחקות. כן. אם אני מתרחק ממך, אז תקחו בי... עכשיו, אם נוסף את זה, אתה יכול גם לסרוק. ולראות איפה אני מתחיל ואיפה אני מסתיים, ובעצם לעבור לידי ובעצם לא להתעכל בי. צריך לשאול את כל הבנות בזה. כן, זה החיים. זה מספיק מדויק כדי שהוא יראה דברים בגודל של אצבע. כן, אז ממש מדויק. זה באמצעות השמיעה, והם יכולים, יש פה עיוור שנכנס לחדר ויכול לזהות אפילו שיש פה בן אדם ואפילו הבעות פנים. אבל זה כבר גישה שלוקח כמה עשרות שעות ממנו. ויש כל מיני אלגוריתמים, חלק מהם. זה הדברים האחרונים של הפקולטה? זה הדברים האחרונים של הפקולטה? זה שנה בלי קוצים? השנה נהדר. הצלחתם לדבר את זה? לא, יותר אדום. הבלבלים בישראל זה בסך בין... ועמיד לתנאי סביבה. זה בעצם הלוטנט הגדול. זה אותו דבר, ההבדל הוא רק בצבע או גם בטעם? במקרה זה בצבע, אבל הם הצליחו לפתח גם פלפלים ארוכים. כן, יש את הפלפלים הארוכים האלה. נכון.